שלום לכולם, שמי יעקב אמירי. היום אנחנו נראה איך משתמשים פעם ראשונה באתר שנקרא 8 Puzzle, אתר שמאפשר להטמיע שאלות בתוך סרטון קיים. אז נתחיל ברישום, יש לנו sign up, ואני רוצה לעבוד כמורה כדי לבנות את השאלות, אז כמובן נלחץ פה, ולהתחבר פעם ראשונה. אז לרשום את השם שלי, מורה, זה לא משנה, כתובת דואר אלקטרוני שנוכל לנו, כמובן, אם יש לי רפרל קוד, זה בעצם אם מישהו אחר הזמין אותי להשתמש, אז יש על זה נקודות זכות, חבר מביא חבר. אני מסכים לתנאי השימוש, אני ממליץ לכם לקרוא, מי שבאמת רוצה, ויצירת חשבון. בנקודה הזאת אנחנו בעצם רושמים את שם הבית ספר שאנחנו עובדים, אני עובד גם בבית ספר אורט, ואני ארשום. התחיל לרשום והוא מוצא לי בדרך כלל, והנה. בבקשה, מצא את הבית ספר שלי, ואפשר להמשיך. למה זה חשוב להתחבר עם אותו בית ספר? כי אם יש כמה מורים מאותו בית ספר שעובדים יחד, אז אני יכול לראות את החומרים שלהם, את המידע ואת הסרטונים שהם יצרו, ואני לוחץ המשך. מה נושא ההוראה? אנחנו מדברים על פיזיקה, אין לנו פה פיזיקה, יש מתמטיקה, יש לנו סיינס, זה מעולה לנו. וזה המסך הראשי, במסך הראשי אתם יכולים לראות שיש לכם פה דף הבית, כרגע הוא ריק, אין לי שום סרטון, אתרים מומלצים שיש בהם סרטוני וידאו שאפשר לקחת אותם לטובת יצירת שיעור, וזה הכל בעצם. עכשיו אני נכנס, אני מעדיף לקחת מיוטיוב, אז אני אבחר מיוטיוב סרטון, ואפשר להתחיל. אוקיי, אז עכשיו בעצם אני אחפש משהו בפיזיקה. רוב הסרטונים הטובים, בטח אתם יודעים, הם כתובים באנגלית. לשם הסרטון הזה, אני ארשום בעברית, אני אחפש משהו. פיזיקה. אני אומר, יש לנו. או, התנגשות זה טוב. אנחנו נבחר את הסרטון. ברגע שיש לי את הסרטון שבחרתי, אני יכול לצפות בו בצורה מקדימה, בלי שאלות, כדי להבין אם הסרטון אכן מתאים לי. וברגע שבחרתי שהוא כן מתאים, אז אני עובר לצד ימין של המסך, יש לנו כפתור edit, אני אלחץ עליו ובעצם אנחנו עוברים למוד עריכה, בכדי להוסיף את השאלות שלנו. לפני שאני מוסיף את השאלות, יש לנו אפשרות לחתוך מהסרטון, משני החלקים, רק לקצר אותו, זה לא עריכה מתקדמת, יש לי אפשרות להוסיף קול, בסדר? אם יש לי נגיד קריינות באנגלית ואני רוצה לשנות את הקריינות בקול שלי, אז יש לי גם את האופציה הזאת. והאופציה של לשם כך התכנסנו, הוספת השאלות. אז בעצם יש לנו אפשרות לעשות שאלה סגורה, רב ברירה אמריקאית, שאלה פתוחה, או בעצם לעשות איזשהו נוט, איזשהו הערה, שילד יקרא את ההערה וימשיך הלאה. אז אנחנו נבחר שאלה רב ברירה, ועכשיו אנחנו נחפש בעצם את הקטע הרלוונטי אלינו. אני ממליץ לכם לראות את הסרטון לפני, לרשום את הזמנים איפה שהשאלה אנחנו רוצים שהיא תופיע, ואז לרשום את השאלה. אז בואו נחפש את הקטע הרלוונטי. ניתן לזה קצת לרוץ. אוקיי. אז הנה מצאתי שתי חוקים פיזיקליים חשובים, אז בשאלה הזאת אנחנו נרשום אילו חוקים מסופרים בסרטון. בסדר? אנחנו רושמים את השאלה, ויש לי אפשרות עכשיו, כרגע יש שתי תשובות, שאחת נכונה ואחת לא נכונה. אז יש לי אופציה כזאת, אני יכול לשנות מי מהם תהיה הנכונה, ויש לי אפשרות להוסיף עוד תשובות לא נכונות, ואז הילד יכול לבחור בעצמו. אחרי שבחרתי את הזמן הנכון,
ותיקנתי את השאלה שתתאים לפי מה שמסופר בסרטון, אני בחרתי לי שלוש תשובות אפשריות, אחת מהן נכונה, בצבע ירוק, חוק שימור אנרגיה וחוק שימור אתנה, חוק שימור האנרגיה וחוק ההתמדה, או חוק ארכימדס וחוק שימור אתנה. כמובן, אני אסמן את התשובה הנכונה, ושמירה. ברגע שאני מגיע למצב שמירה, הוא בעצם עושה לי סוג של בדיקה. אני יכול לענות, לבדוק שזה אכן נכון, הוא מסמן לי את הירוק, את הנכונה, וברגע שזה נכון, אני ממשיך הלאה, אני יכול למחוק את השאלה, או לחזור למוד עריכה. בואו נמשיך הלאה. וכרגע הסרטון ממשיך להתנגן, אני רואה שגם התשובה ניתנת מיד אחרי, שזה מאוד מתאים לי, ואני יכול פשוט להגיע לנקודה מסוימת, שאני מייצר עוד שאלה, או שאלה סגורה, וכך הלאה, וכך הלאה. עד שיש לי בעצם שיעור מוכן, סרטון שלם, שבמקור הוא 3 דקות, אבל כל עצירה לשאלה מעריכה בעצם את הזמן שלנו, כדי שילד יכול לבחור באמת וללמוד גם תוך כדי ולא סתם לצפות בצורה פסיבית. אחרי שיצרתי את מספר השאלות הרצוי לי, במקרה שלנו אני רק לשם הדוגמה שאלה אחת, אני לוחץ על כפתור פיניש. אחרי שאני לוחץ על כפתור פיניש, בעצם הסרטון שלנו מוכן עם השאלות שנמצאות, ואותו אני יכול בעצם לשלוח לתלמידים בכיתה שלי. אז אני רושם פה על assign, אם אני רוצה לשלוח, edit, לחזור למצב של עריכה, או לשכפל, אם אני רוצה להוסיף שאלות במקום אחר, עבור רמה אחרת של תלמידים. בסדר? אם נגיד, אני רוצה רק לדבר על שאלה אחת, זה מספיק לי, סרטון הבא אני יכול לעשות duplicate, ולשכפל, ולהוסיף עליו עוד שאלות, או להחסיר ממנו שאלות. אני רוצה ללחוץ על assign, כדי להעביר אותו לתלמידים שלי, ויש לי שתי אופציות. אופציה ראשונה זה דרך כיתה שבנויה בתוך התוכנה עצמה, כרגע לא בניתי כיתה, או להעביר אותם כלינק ולהעביר אותו דרך הוואטסאפ או דרך האימיילים לתלמידים עצמם. אני מעתיק את הלינק, פתחתי לשונית חדשה, אני מדביק את הקישור שהעתקתי קודם לכן, ובעצם נפתח לי הסרטון דרך האד פאזל, עם השאלה למטה, ובעצם אפשר לראות את זה דרך הדפדפן, או דרך הדפדפן של הטלפון, ככה שכל תלמיד בעצם יוכל ללמוד בצורה עצמאית, בזמן שלו, בקצב שלו. וזהו, אני מקווה שנהנתם.